כידוע, 70 נפש ירדו למצרים. יש אפילו רשימה בפרשה שלנו, פרק מ"ו, פסוק ח', ולשמות בני ישראל הבאים מצרים יעקב ובניו, בכור יעקב ראובן ובני ראובן, רשימה. פסוק כ"ו, כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה יוצא רכחו מלבד נשי בני יעקב, כלומר השבעים זה לא כולל נשים, 66, אז זה לא 70. רגע, פסוק כ"ז, ובני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שניים, יוסף פלוס בניו, 3. 66 פלוס 3, 69. ובני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שניים, כל הנפש לבית יעקב הבאים מצרימה, 70. 66 פלוס 3 שווה 70. בעיה מתמטית. אמנם זה בטל ב-60, אבל זאת, זה בעיה. אולי באמת לא היו 70. אולי היו 69, אבל גם ספר שמות, א' פסוק, ויהי כל נפש יוצא ער יעקב, 70 נפש. דברים, יוד, בית, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ואתה שמך השם אלוקיך ככוכבי השמיים לרוב. אם כן, יש פה סתירה, אבל נבדוק את הרשימה. הרי יש רשימה לפניך, ויש רשימות חלקיות. ראובן, אלה שמות יעקב. ובני ראובן, חנוך, פלוע, חצרון וכרמי, זה יוצא 5. ובני שמעון, יומואל וימין ועד ויחין עוזר ושמעה הכנענית, 6. ובני לוי, גרשן וקרת ומרי, 3. עם לוי זה 4, כמובן. אני ממשיך ברשימה. מה כתוב בסוף? אלה בני זלפה, לא, זה עוד לא. בני יששכר עוד לא. בני ראובן, שמעון, יששכר, זבולון, אלה בני לאה. 33. מעניין, חצי. בני לאה הם חצי מה-66. בסדר. אם אני בודק את החשבון, זה יוצא 32. אם כן, זה שחסר, זה פה. זה בני לאה. רש"י. אלה בני לאה. אז 33, ובפרטן, היא אתה מוצא אלא 32.
Hein, où ça me lève. Terrot, Rishon. הבנתם? מעגלים, מעגלים. הראש כותב, שכחתי איפה. מעגלים במקרא. גם פה. ככה כמה מפרשים שמעגלים. רבי אברהם בן עזרא, מעגלים. מי עוד מעגל? הרמב"ן גם אומר. זה כל החשבונות של התורה, מה זה יוצא תמיד בדיוק, וזה דיברה תורה כלשון בני אדם, ובני אדם מעגלים. בבית המקדש, הים שרוחצים, הקוטר שלו, ההיקף, שלוש, והקוטר אחד. אז זה לא שלוש, זה 3.14 פאי. בערך. כמה זה יוצא 4.14 לעומת 3%? מה? חמישה אחוזים. בפיזיקה 5%, 10%, לא עושים איזה עניינים. מה אתה רוצה? שכל יהודי ילך בכיס עם מטר? כזית, כזית. אמה, אמה. מה זה אמה, נו? טפח, זה מידות אנושיות. מטר, מה זה מטר? אחד מ-40 אלף מהיקף כדור הארץ. כן, כן. תלך תקנה לי חולצה רוחב מטר. רגע, אני מודד כדור הארץ. אמנם יש במשרד של מידות ומשקלות, אשר בעיר סבר, שעל יד פריז הבירה, שמור מטר מפלטינה בקור. אז אני אעשה כל פעם בזה וכזה, בשביל לאכול, איך קוראים לזה, סופגניה, לדעת אם יש שיר או זה. אני אעשה לפריז כל פעם. דיברה התורה כלשון בני אדם. זה בערך, קצת יותר, קצת פחות. שנקרא בגמרא, אי אפשר לצמצם. 70, 69. מה זה? איך אומרים האשכנזים? חליווה. מי שלא אשכנזי, הכוונה. רקוד, רקוד. לא, יש כנראה. הליטאים לא אומרים חליווה, הם אומרים אה. הכוונה, אל תעשי עניינים, אל תעשי את זה. אה. המרוקאים אומרים אה. יותר ארוך מאה. אה. אה. כמה אל תעשי. אבל פה אומר רבי אברהם בן עזרא, התירוץ הזה הוא קשה. כי יש לך כל פעם ספירת משנה מנהליה
32. בני זלפה, 16. בני רחל, 14. בני בלהה, 7. סך הכל 67. פלוס יוסף, פלוס. אז אתה אומר, זה לא הולך פה. אתה אומר, 66, ופסוק הבא, פלוס 3 זה 70. זה לא יכול להיות. אז למה אתה עושה לי את כל ספירת המשנה? כמובן, גם ספירת המשנה היא חשובה. הכל חשוב. אגב, בני הגבירות ובני השפחות זה פי שניים. לאה, 32, זלפה, שפחת לאה, 16, בלהה, רחל, 14, בלהה, 7, פי שניים. סך הכל לאה ורחל, 46, זלפה ובלהה, 23. אבל אומר רבי אברהם בן עזרא, אם רק היו כותבים 70, לא הייתי אומר כלום. אבל פה, שיש לך פירוט מדויק, אתה רואה שיורדים לפירוט. ואגב, זה לא מתחיל מה-69-70. זה מתחיל מלאה. בני ראובן, עם ראובן, 5, שמעון, 6, לוי, 4, יהודה, 7, יששכר, 5, זבולון, 4, 32. אז כתוב 33. אז עיגלו 32 ל-33. אני מבין שאפשר לעגל 69 ל-70, אבל לעגל 32 ל-33, קשיא. לכן, לא, התירוץ הזה נכון לגבי הרבה סוגיות בגמרא, אבל לא פה. רש"י מביא תירוץ אחר בשם חז"ל. כמובן. לגבי רחל ולאה, הוא אומר, אלא זו יוכבד שנולדה בין החומות בכניסתם לעיר, שנאמר אשר ילדה אותה ללוי במצרים, לידתה במצרים ואין הורתה במצרים. היה מספיק לומר, בקיצור, יוכבד בת לוי. או בקיצור, קצת פחות קיצור, יוכבד אשר ילדה אותה ללוי. אבל כתוב אשר ילדה אותה ללוי במצרים. אז היא נולדה במצרים. מה הולך פה? לא. היא, ההיריון היה בארץ כנען, ולידה במצרים, בין החומות. לא כנען ולא מצרים, אלא בין החומות. לכן היא ברשימה, היא לא ברשימה. אם אתה סופר את היורדים, 69. אם אתה סופר את המגיעים, 50. זה מעניין. ולמה זה כל כך חשוב? כרגע אני לא יודע. כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה, 66, נכון, באו 66. כל הנפש לבית יעקב הבאה, מצרים,
70. C'est votre achat. אבל שם כתוב, ובני יוסף אשר יולד לו במצרים, נפש שניים. יוסף ובניו, הם כבר היו במצרים. כשאני מונה את היורדים, יורדים למצרים מ-66, כשאני מוסיף יוסף ובניו, אני מונה 60, 70, כי אני מוסיף את יוכבד. כמובן, למה נשארת השאלה, למה לסבך? למה לכתוב 33 אם זה 32? ואני צריך רש"י. תגיד ישירות, ויוכבד. ומה זה משנה אם היא נולדה פה, נולדה שם, נולדה בין החומות? מה זה משנה? ואם אתה רוצה, לכתוב, ויוכבד, ויחותם. למה להשאיר אותה? למה זה חשוב שהיא נולדה בין החומות? ולמה הפרט הזה מוכמן בתורה שבעל פה? רבי אברהם בן עזרא חולק על הפירוש הזה של רש"י ושל חז"ל. מותר להציע פירושים אחרים מחז"ל. לא, לא, לא לפסוק הפוך בהלכה, אבל פירושים. אם יוכבד נולדה בין החומות. בת כמה היא הייתה כשנולד משה רבינו? ידוע. גלות 210. משה רבינו היה בן 80. אם כן, הוא נולד 130 שנה אחרי שהגיעו למצרים. אם כן, יוכבד הייתה בת 130. אז מה, שואל רבי אברהם בן עזרא, אתה מתפעל מהנס של שרה אמנו בגיל 90, התורה מספרת איזה נס, איזה נס. ופה, 130. הוא עוד יותר מקשה על הפיוטים. יש פיוטים, יש פיוט, וכתוב בפיוט שיוכבד אמי אחרי המתנחמים וכו', שכשמת משה רבינו היא הייתה עדיין בחיים. אם כן, אחר כך בפיוט כתוב שהיא מתה בגיל 250. טוב, זה הקושיה. הוא לא מקשה על זה שהיא ילדה בגיל 130. יכול להיות. גם היום לפעמים יש אישה יולדת בגיל כזה. כמובן לא במערב, שאוכלים זבל מהבוקר עד הערב, ששקשוקה, אלא אצל עמים פרימיטיביים שאוכלים בריא, או אכלו בריא, כי כבר התרבות הגיעה לשם עם הזבל. אבל למה זה לא כתוב, הנס הזה? זה הרמב"ן מתרץ. ואיפה כתוב שחייבים לכתוב כל הניסים? יש נס גלוי, יש נס נסתר. נס גלוי כותבים, נס נסתר לא כותבים. שרה אמנו זה נס גלוי. מחכים לילד, מחכים, מחכים, מחכים. והשם אומר יהיה, ובן, והוא מבטיח, ואיזה מתח, איזה צער. עת בלותי. הייתה לי עדנה, זה נס גלוי. יש אומרים שזה גם רמז לעם ישראל. עם זקן, 2000 שנה, הופ, קם לתחייה.
עם צעיר. אנחנו היום, ברוכנו, העם הכי צעיר בעולם. העמים האירופאים, עייפים, עייפים. האמריקאים, לא. הם צעירים. כמה? 200 עצמאות, 200 שנה. הם מלאי מרץ וזה. אבל אנחנו יותר. העם הזקן קם לתחייה, הוא עם צעיר. יש אפילו שיר ששכחתי כל המילים. סימן שאתה צעיר, סימן שאתה צעיר. אם יש לך זהב בלב ולא בשיניים, משהו כזה, סימן שאתה צעיר. כל השאר לא זוכר. באמת. אז זה רמז, כמו שרה אמנו. אבל יש גם נס נסתר, שלא כתוב. אבל אם אתה פוקח עיניך, אתה רואה. הרמב"ן הרבה מדבר על זה. הכל זה נס נסתר. כל הטבע זה נס נסתר. אתה אוכל זה נס נסתר, רואה זה נס נסתר, הולך לשירותים זה נס נסתר. אשר יצר את האדם בחוכמה, הוא ברא בו נקבים, נקבים, גלוי ידוע לפני הבריאה, רופא כל בשר הוא מפליא לעשות. היה אחד שיוצא מן השירותים, היה שער את זה. שט, שט, מה יש, מה יש? זה שירותים, אני כבר לא בשירותים. זה נס, בסדר, בסדר. בקיצור, זה נס ופלא, תהליך העיכול. הרמ"א כותב, קושר דבר גשמי בדבר רוחני. אדם יש לו גוף ויש לו נשמה, אבל זה לא אותו דבר. איך זה נדבק? כבר כתוב ברמב"ן, כן, אבל איך זה נדבק? קוראים לזה במדע הבעיה הפסיכופיזית. אני חושב, זה פסיכולוגיה, אני מרגיש, אני אוהב, זה פסיכולוגיה, אבל זה במוח, זה חשמל, זה נוירונים, יש חיבורים בין הנוירונים, סינפסות, נוירונים, חשמל. אבל כשאני מרגיש, זה לא סינפסות, נוירונים. האדם אומר לאשתו, יש לי אלייך סינפסות בנוירונים. לך, לך לישיבה לבלבל במוח. שטויות שלך. פסיכולוגיה, רגש, גם זה דבר אישי כזה. איפה זה נמצא בגוף? במוח. איפה במוח? המוח זה מין כימיה כזאת, חשמל. אמר הפילוסוף דקארט, זה ביותר את המוח. שם הנשמה. איך אומרים יותר את המוח? שכחתי בלועזית. קוראים לזה בעברית רגילה שטויות. אצל אשכנזים שטיסים, שטוס, שטיסים. אצל הספרדים שטויה. שטויות, שטויה אחת. הוא היה אדם חכם, אבל פה הוא אמר שטויה. הנשמה בה יותר את המוח. אז איפה היא? מה, אתה לא אומר אשר יצר? מפליא לעשות. אני לא מבין. הרי מה לא מבין? הרי מה לא מבין ואתה מבין? כויפר. טוב. אם כן, אומר הרמב"ן, מה אתה נלחץ? זה נס נסתר. צריך לפתוח עיניים, ואתה רואה ניסים נסתרים. ברכת הגומל, הגומל החייבים טובות וכולו, סידור עולת ראייה. ברכת הגומל על הנס הגלוי, זה כדי להכניס לראש שגם נס לא גלוי הוא נס. כל יום, על ניסיך שבכל יום, ערב, בבוקר, בצהריים. אתה יכול לחזור הביתה.
היום היה לי שלושה ניסים. מה, היו מחבלים ברחוב? לא, זה שום דבר. בזכות שלושת הניסים האלה אני חי. מה קרה? מה? למה אתה לא מתעלפי? ניסי חשב בכל יום, ערב ובוקר וצהריים. הטוב כאילו אוכל אורח עליך. מה אורחים כאילו עושה לך? הכל זה ניס. אז לא חייבים. אז תירצנו את הקושיה הזאת של הנס נסתר. אז מה הוא מציע? על כל פנים, רבי אברהם בן עזרא, שלא רוצה את התירוץ הזה. אבל כתוב, יוכבד. זה אומר, זה לא כפשוטו. זה אגדות חז"ל, זה פנימי. אז מי אתה מציע? אני מציע יעקב אבינו. הוא ה-70. יעקב אבינו. אבל כתוב, רגע, מה כתוב? נראה מה כתוב. כתוב, במ"ו, כל הנפש הבא ליעקב מצרימה. ושש, ובני יוסף אשר יולד במצרים, נפש שניים כל נפש לבית יעקב, אמר מצרים 70. פסוק ח', אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ובניו. שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ובניו. אם כן, צריך להוסיף אותו לרשימה. גם הוא. מבני יעקב. אמנם הוא השורש של הכל. אבל כשאחר כך אני אומר, הבאים, זה בפסוק ח', אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ובניו. אבל בפסוק כ"ו, שם כתוב 70. פסוק כ"ו שכתוב 69, כל הנפש הבא ליעקב, לא את יעקב, אלא ליעקב. לא, בהתחלה כתוב אפילו את. אלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, יעקב ובניו. אז כתוב 70. פסוק כ"ו, כל נפש הבא ליעקב מצרים, היוצא ירחו. 69. הוא לא יוצא ירח עצמו. אם כן, זה הפתרון. אומר רבי אברהם בן עזרא. קושיה על רבי אברהם בן עזרא. אבל זה יתרץ. את 69. אבל מה עם לאה? כתוב לגבי בני לאה. אלה בני לאה אשר ילדה ליעקב ופדן ארם וכולו 33. ולפי החשבון יש לי 32. אז איך אתה מכניס יעקב אבינו? אתה יכול לומר, אלה באים. יעקב, עם יעקב, כולל יעקב. אבל אתה לא יכול לומר שבני לאה זה כולל יעקב. וכתוב 33. קושיה. על רבי אברהם בן עזרא. לכן חזרנו לרש"י. זה כבר התירוץ השלישי. תירוץ ראשון, כולל. מעגל. כן, מעגל 32 ל-33.
תירוץ שני, יעקב אבינו. יכול להיות שהוא בשישים ותשע, בשבעים. אבל איך הוא בשלושים ושלוש? תירוץ שלישי, שנמצא אצל חז"ל. הקדוש ברוך הוא. ילקוט שמעוני, בראשית, מ"ו, קנ"ב, פרקי עד רבי אליעזר, ל"ט. הקדוש ברוך הוא. כתוב, ואנוכי ארד עמך. הוא בשבעים נפש. מגילה כ"ט עמוד א', כל מקום שישראל, מקום שגלו, שכינה גלתה עמהם. כן, השבעים נפש, זה כולל את ריבונו של עולם. והוא, אז למה יש רחל 33, לאה 33, כמו 32? הוא שייך דווקא ללאה, ריבונו של עולם? ודאי, כי לאה זה סבתא שלי. כי אני משבט לוי. אם אני רואה פה מישהו מחייך, הסוף שלו. צוחק על הסבתא שלי, אה? כן, בכל זאת. לי מותר לקשות, לא לכם, סבתא שלי. אם כן, טוב, זה בטוח שהקדוש ברוך הוא ירד איתנו. זה בטוח. על פי רוב אומרים שהשכינה זה רחל, זה לא לאה. לאה היא לאלה, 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 לאה. רחל זה השכינה. היא איתנו, היא קבורה בדרך וכו'. אם כבר היה מתאים שיהיה עם בני רחל. זה גם קשה, פשט הפסוקים. שבעים, שבעים, שבעים. פתאום קופץ מ-32 ל-33, יוצא ירח יעקב. זה בטוח שהשכינה הייתה איתנו. זה בטוח. אבל זה החשבון 60, 70, 69, 70. אלא זה אמת. קוראים לזה דרוש. מה זה דרוש? זה דבר אמיתי, אבל האחיזה בפסוק היא לא אחיזה כפי פשוטו של פסוק. זה נקרא דרוש. דוגמה של דרוש. יש בחור, הוא באמת בחור נפלא, אבל יש לו חיסרון אחד. הוא בעל גאווה. זה מקלקל לכל. אם היה קצת, קצת, קצת מתכופף, היה נפלא. כמו שכתוב, כף אחת, כף אחת, נו, כף אחת, תתכופף אחת. עשרה זהב. עשרה זה יוד. יוד ביידיש זה ייד. ייד זה יהודי. כף אחת, ייד זהב. זה לא הפשט. אבל זה רעיון אמיתי. זה רעיון אמיתי. חז"ל קוראים לזה, אדם יש לו מפתח קטן, כדי לא לאבד, הוא שם שרשרת גדולה. בעברית רגילה, מחזיק מפתחות. עוד דרוש. יש אחד, הוא ממש למדן, אפילו לומד נסתר.
אבל יש לו אגו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותו, כמו שכתוב. אם יסתר איש במסתרים, לא מדניסתר. ואני, הוא אומר אני, לא יראינו, לא רוצה לראות אותו. זה לא הפשט. דרוש שני. אם יסתתר איש במסתרים, ואני לא, הוא אומר לא על האני שלי, יראינו. זה לא הפשט. אבל זה אמת. כלומר, התוכן הוא אמת, הקישור עם הפסוק הוא לא הפשט של הפסוק. אז זה נקרא דרשה, ואם זה הפשט של הפסוק, דרשה גמורה. ויש לפעמים מחלוקות בגמרא, האם זה דרשה גמורה או זה לא דרשה גמורה. אז זה דרשה, שהשם ירד איתנו במצרים. זה אמת. בכל מקום שישראל גלו, הקדוש ברוך הוא עמהם. אחרת איך היינו מחזיקים מעמד? איך היינו חיים בגלות? איך הגלות לא הייתה מוחקת אותה? אם כן, חזרנו למה שרש"י אומר. פירוש ראשון, לעגל. פירוש שני, יעקב אבינו. פירוש שלישי, גם הפירוש של יעקב אבינו הוא עמוק. 70 הנפש, זה יעקב אבינו. הם כולם התפצלות של יעקב אבינו. הם ניצוצות של יעקב אבינו. זה לא כמו ישמעאל ועשיו. ישמעאל החוצה. אמרה שרה, לא ירש בנעמה. עשיו החוצה. קורה. זה עצוב מאוד, אבל זה קורה. אבל יעקב אבינו, כל בניו ירד איתו, וכל נכדיו, ויש גם שני, ארבע נינים בחשבון. כי כתוב שבני פרץ, חצרון וחמול, הם נינים. וגם בריאה בן אשר, חבר ומלכיאל הם נינים. אגב, בעברית לא אומרים נין. אם תשכור לי, ולניני, ולנכדי. אם כן, מה זה נין? בן. לי, ולניני, ולנכדי. אז איך אומרים נין? שליש. פוקד אבון אבות, על בנים ועל בני בנים ועל שילישים ועל ריבעים. לפעמים שילש זה נכד. על בנים, על שילישים ועל ריבעים. לפעמים כתוב על בנים, בני בנים, שילישים, ריבעים. בנים, שילישים, ריבעים. לפי הפירוש הזה, נכד זה שילש. נין זה ריבע. אדם זקן, מזל טוב, נולד לי ריבע. זה נס גלוי, בגיל שלו נולד לו ריבע. אז שילש. אתה גם יכול לומר, אתה אברך צעיר התרתן לפני שנתיים, מזל טוב, נולד לי נין. איך אתה עושה? אני לא בעיון, אני בבקיאות, מספיק. אומרת לו, אשתו, מה אתה מספר שטויות? זה מה שאתה לומד בישיבה, שנולד לנו נין? לך, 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 לך. כן, מי רצה לשאול? חימש, מה זה? הבן של הנין. אז הנין זה הריבע, והנכד זה השילש. הגיוני, הנכד זה השילש. ריבה חימש. לא מדיע. כל בנים, כל השבעים הם יעקב אבינו. כל עם ישראל הם יעקב אבינו. הדתיים, החילוניים,
הימנים, השמאלנים, אשכנזים, ספרדים, תימנים, אתיופים, ליברלים, חרדים, לאומים דתיים, מכל הסוגים, כל אלה יהודים. עשיו לא, הוא גוי. ישראל שחטא, ישראל. עשיו שחטא, החוצה. ישמעאל שחטא, החוצה. ואם הוא לא היה חוטא, זה לא גמור, מה הבעיה? אז יעקב אבינו הוא כל השבעים, וכל השבעים הם יעקב אבינו. זה דבר מופלא, מופלא הדבר הזה. לכן, גם אם אנחנו נתעקש לומר שיעקב אבינו הוא בן השבעים, זה לא כפשוטו, זה משל, אבל זה משל עצום. השם ירד, זה משל עצום. וחזרנו לדברי רש"י. אתם באמת חושבים שרש"י לא ידע את כל הפירושים האחרים? בוודאי שהוא ידע. ידע את כל הפירושים. אבל הוא הולך על פי פשוטו של מקרא. אבל לכל הדעות, שבעים. על זה אי אפשר לזוז. פסוק אחד, וקראנו שלושה פסוקים שאנחנו שבעים. וצריך להשלים. מה זה משנה בעצם? שבעים, שישים, שמונים. תשובה. יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. יש שבעים אומות. אקים, תרגום יונתן, אקים תחומי אומים. במצב יקרו מה כתבתי, מניין שוויין נפשה בישראל דנחיתו למצרים. עצב גבולות עמים, גבולות. אני מסדר 70 עמים כנגד 70 נפש בישראל שירדו למצרים. הגר"א אומר 35 כיוון עשיו, 35 כיוון ישמעאל. לשון הקודש התפצלה ל-70 לשונות. 70 לשון. מה זה, מה, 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 מה זה משנה? כי עם ישראל הוא לב האנושות, ספר הכוזרי. הוא מוח האנושות, ספר הזוהר. הוא ממלכת כהנים וגוי קדוש. ונברכו בך כל משפחות האדמה. ולכן עם ישראל הוא כולל כל השבעים אומות. כל אחת משבעים אומות היא מתייחסת לאחד מהשבעים האלה. לשון אחרת, כל יהודי הוא עם אך אחד. עכשיו אתם מבינים למה יש מתחים בין יהודים. זה כאילו בארץ ישראל כל יהודי הוא עם. אפשר לקבל הספר שלי, בנתיבות ישראל, חלק. לא זוכר, א' וב', הם אחד על יד השני. כל יהודי הוא עם שלם. לא, לא, זה הספר שלי. גם ככה קשה למצוא בספרים שלי. יותר קל למצוא. זה המלבים אומר. העתקתי את דבריו והכנסתי בספר שלי. אבל איך תדע איפה? משהו זאת אומרת יהודי הוא עשיר
עשיר בכישרונות. ועם ישראל הוא לב האומות. האומות רבות ביניהם כל הזמן. צריך משהו שיאחד ביניהם. צריך עם כללי שיכלול את כולם. מלבים, תהילים, פזיין, דלת. עוד יש ביניהם הבדל בין ישראל ועמים. כל איש פרטי בפני עצמו נחשב כגוי כולו. הוא כקיבוץ שלם. ועל זה אמר תהילים, השם יספור בכתב עמים. זה ייוולד שם. ברשימה של העמים הוא סופר כל יהודי. כלומר, באום יש איזה, לא יודע, 150 עמים, פלוס אתה, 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 אתה. כל יהודי הוא שוקל כמו עם שלם. איש פרטי הנולד בציון יספור השם אותו בכתוב עמים, כאילו הוא עם שלם בפני עצמו, שאינם נחשבים ליחידים, רק לעמים שלמים, סלע. סיום העניין. יש אפילו שם, עם שלם, עם שלם. לא רק מי שקוראים לו עם שלם הוא עם שלם. כל אחד הוא עם שלם. כדי לאחד את העמים, צריך עם מרכזי עולמי. בספר אורות. עם ישראל הוא לב כל העמים. ארץ ישראל לב כל הארצות. התורה לב. לא אומר לב, מרכז. מרכז כל העמים, מרכז כל הארצות. התורה מרכז כל הדתות. האור הלבן הוא מרכז כל האורות. אתה לוקח מן שרה, מתפצל להמון המון צבעים. ולכן, ככה, חייב להיות שאנחנו שיבים. למה דווקא 70? 70 אומות, אבל למה דווקא 70 אומות? כי העולם נברא בעשרה מאמרות. יש 10 ממדים למציאות. 10 הדירות. מכיר, הרי שמך מעשה אצבעותיך. 10 ניסיונות נתנסה, ו10 דורות, 10. אבל יש גם חלוקה. ג' ראשונות, ז' תחתונות. בספירת העומר. גבורה שבחסד, חסד גבורה. 7 כפול 7, כי יש חסד שבחסד, גבורה שבחסד. 49. אבל באמת יש למעלה חוכמה בינה ודעת, חב"ד. אז יש לי 10. 10 שבשבע, 7 שבעשר, 10 שבשבע, זה 70. כלומר, המציאות הרוחנית השלמה היא 70. אתה חסד, אתה חוכמה שבחסד, אתה בינה שבחסד, הדת שבחסד וכו'. וככה מחולקים העמים. אבל היום יש יותר מ-70 אומות. תשובה, הרכבות. קנדים, זה אמריקאים. אמריקאים מפוספסים. חוץ מקבק, שזה צרפתים מפוספסים. או צרפתים רגילים. הרבה ספרדים מצרפת.
במקום לעלות לארץ, הנסו לקבק. איך אומרים קבק אצל ספרדים? קבק. אז קבק. מטומטמים. לא בגלל שהם אומרים קבק, מטומטמים, בגלל לא עולים לארץ. נכון, גם זה הרכבה. United States of America. פיפום, פונסטר. טוב, הבנו את העיקרון. זה הרכבות. 60 ריבו. אבל אנחנו יותר מ-60 ריבו. אז מה, מאיפה צצו כל אלה? הרכבות. נשמות שמתפצלות. אז אני יכול לדעת איזה נשמה מתפצלה מאותו שורש? כן. זה החברותה. וגם אשתך. אחד מחפש חברותה. אתה התפצלת מאותו שורש שאני התפצלתי. תביא. מה זה תביא? אז זה הרכבות. זה פירורי ניצוצות. אם יש שני אנשים, הם ניצוצות של אותו שורש של 60 ריבו, הם חברים. הם חברים בלב ונפש, והם לא יודעים למה. ככה. מה? כי שיבה זה העולם המעשי. זה תחתיות, ג' תחתונות. היו שני פילוסופים צרפתים שהיו החברים בלב ונפש. פעם שאלו אחד, למה אתם כאלה? כי אני וכי הוא. הוא לא ידע. כנראה, נשמות מאותו שורש. גם גלגול נשמות, אומר אריזל, זה ניצוצות מגולגלים. האדם הזה יש ניצוץ שיתגלגל, עוד ניצוץ, עוד ניצוץ. לכן יכול להתגלגל מאדם הרבה ניצוצות. עד כאן סודות של ניצוצות. הסברנו למה שיבים. עכשיו, כשהגמרא בבא בתרא, תקוף נון ג' עמוד ב', עמוד א', דנה על החשבון הזה, על הסתירה, 69, היא אומרת, יוכבד נולדה במצרים. מרגנית, לא אומר פירושים אחרים, מה? זה מרגנית, מרגלית טובה. זה דבר מופלא, מרגלית טובה, מה שהיא נולדה בין החומות. למה? מה מיוחד בזה? מה מופלא בזה? הכל זה מרגלית, כל דברי חז"ל. אבל פה כתוב זה מרגלית. מסביר המהר"ל שם, חידושי אגדות בבא בתרא. אנחנו נולדנו במצרים, או נולדנו לא במצרים. אם אתה אומר שנולדנו במצרים, אז אנחנו בטלים למצרים. אם אתה אומר שנולדנו לפני כן, אז אין לנו קשר עם מצרים. יוכבד היא הקשר. היא נהרתה בכנען, נולדה במצרים בין החומות. היא מחברת ארץ כנען ומצרים. זאת אומרת, כשאנחנו מגיעים למצרים, אנחנו לא ממצרים, אנחנו מכנען, כלומר מארץ ישראל.
שואלים יהודים איפה אתה? ארץ ישראל. יוסף אמר, שאלו אותו, איש עברי, זכה לקבר בארץ. משה רבנו, איש מצרי הצילנו, לא נקבר בארץ. מקשה האדמו"ר. אוסטרובצה, אוסטרובצה, אדמו"ר מאוסטרובצה, אבל הוא דיבר אמת, יוסף, הוא באמת נולד, ועם מצרים, ומשה רבינו, נולד באמת במצרים. כל יהודי בעולם שואלים אותו, איפה נולדת? ארץ ישראל. הסמק כותב. רבי משה, מגלות ירושלים אשר בצרפת. הוא לא מצרפת, הוא מירושלים. ככה כל יהודי צריך לומר. אבל אנחנו צריכים לגדול במצרים. צריך להסתדר עם מצרים. זה יוכבד. שעושה את החיבור, ונולד ממנה משה רבינו, שהוא נולד במצרים. זה נכון, אבל אמא שלו היא בין העולמות, וגם הוא בין העולמות. כלומר, הוא באמת מארץ ישראל. אבל הוא יודע להסתדר במצרים. איש מצרי הצילנו. ידוע, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, לא יאמינו לי. למה לא יאמינו? שואל הנציב, הלא זאת הם המבקשים. גאולה, גאולה, תציל, תציל. אז הוא יבוא ויגיד, אני מציל, לא יאמינו. לא. אומר הנציב, אמר משה רבינו, לא יאמינו שאני הגואל. אם אהרון הכהן היה אומר שהוא הגואל, היו מאמינים? כי יש לו פנים של גואל. איך זה פנים של גואל? זקן ארוך, מעיל ארוך, קצת מרופט, כיפה שחורה. מה עוד? פאות מתגלגלות, נעליים מרופטות. ככה נראה משיח, ככה נראה גואל. מדבר יידיש, מדבר כמה מילים במצרית עם מבטא יידיש. דוס, דוס איז משיח, ככה נראה גואל. אבל משה רבינו היה לבוש כמו מצרי. למד באוניברסיטאות מצרים. ידע כל גינוני המלכות, היה מדבר מצרית צחה, מצרית של אצילים, ובנות יתרו חשבו שהוא מצרי. זה המצרי? הוא יגאל אותנו? מה זה? לא יאמינו לי, אמר הקדוש ברוך הוא, יאמינו לך, והאמינו. אומר הנציב, אני אומר לכם את זה, שכשתבוא הגאולה, לא תגידו, זה גאולה, זה ראש ממשלה, זה, אפילו לא מניח תפילין בשבת אפילו, זה ראש ממשלה, זה מדינה, זה, מה זה, אל תגיד, מה זה, הרצל, הולך בלי כיפה, פחות הולך עם זקן. מה יותר חשוב על פי הלכה, כיפה או זקן? בוודאי כיפה, זקן. זקן מדאורייתא, זאת פאת זקן אחת. כיפה זה לא פחות חמור. זה גואל, זה הרצל. אל תגיד פה. הקדוש ברוך הוא בוחר מי שהוא רוצה. הוא לוקח שליחים מי שהוא רוצה.
ומשה רבינו חשב שהוא לא מתאים, כן מתאים. אז משה רבינו, הוא באמת, הוא לא מצרים, אבל פי שיש שאמרו, אבל זה לא נכון, שמשה רבינו, הוא לא ידע אם הוא מצרי, הוא לא ידע אם הוא לא מצרי, הוא חשב שהוא מצרי ואחר כך התלבט, כן, לא, כן, לא, כן, לא. על זה כתבתי ספר שלם, שנקרא, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? מהדורה א', מהדורה ב'. מהדורה א', אזלה. מהדורה ב', יותר מרוכחת. יש מהדורה ב', וגם בספר, נסיכי אדם, יש כל הספר. משה רבינו היה קדוש מבטן, אבל היה בו משהו שאפשר לו להיאחז ממצרים. כי יוכבד נולדה בין החומות. זאת אומרת, כל ההיריון בארץ ישראל. אגב, למה ארץ ישראל נקראת ארץ כנען? זה מעליב. ארץ כנען, ארץ כנען, ארץ כנען, ארץ כנען. חז"ל אומרים, כי כנען הייתה לו מעלה אחת. אחד מכנען, הגרגשי. בא יהושע בן נון, שלח שלוש אגרות. מי שרוצה, יכול ללכת. מי שרוצה, יכול לעשות שלום. מי שרוצה, יכול להילחם. הגרגשי האמין שארץ ישראל זה שלנו, נסע לאפריקי. כיוון עשו שלום. מזויף עשו שלום. מה שאר לחמו. אבל הגרגשי הזה האמין שארץ ישראל זה שלנו. והוא נסע לאפריקי וקיבל ארץ טובה מאוד. בזכותו ארץ ישראל נקראת ארץ כנען. אם מחר כל הערבים פה נוסעים לאפריקי, אני אקרא לארץ הזאת פלסטין. חייבים להכיר טובה. אין סיכוי, אין סיכוי. צריך להכיר טובה. לכן זה נקראת ארץ כנען. על ש... אמנם אפשר לקרוא לזה ארץ גרגש. בסדר, בסדר. הציל את כל הפירמה. אז היה לו איזה ניצוץ. הוא נולד. הולכים על פי ההיריון או על פי הנולד. טוב, קודם כל, הוא לא בדיוק נולד במצרים, בין החומות. מה הדין? ילד שיש לו אמא תורמת ואמא פונדקאית. כי האמא לא יכולה להיכנס להיריון. אז היא תורמת ביצה לפונדקאית. מי האמא? היולדת, הפונדקאית או התורמת? נפקא מינה. פונדקאית גויה, תורמת יהודיה. אם התורמת יהודי, אם זה הולך על פי התורמת, הילד יהודי. אם זה הפונדקאית, הילד גוי. ארבע שיטות. התורמת, הפונדקאית, שתיהן, אף אחת. אין לו אמא. אין לו אמא. אנחנו פוסקים להחמיר, שהוא צריך גיור לא חומרה. לוקחים את התינוק, בלופ! כיוון שזה לא חומרה, הוא לא מברך. בלופ! לא, לא לבד, עם האמא. האמא עם בגדים, כמובן. לוקחת את התינוק, בלופ! זהו, לוקח. חצי דקה, ואפילו לא צריך לומר בלופ, אבל זה בסדר. אנחנו פוסקים. בוודאי מגיירים קטן. מי אמר שלא מגיירים קטן?
מה זה הוגי ארץ אל גויה? האם היא תורמת אצל גויה, משלמת לה כסף, נולד הילד, היא לוקחת הביתה. האמא שנכנסת למים זה התורמת, היהודיה. הפונדקדית היא גרה ב... שכחתי, בנפאל, שם יש הרבה. זה הכוונה. אז... אז איפה היא נולדה? על פי מה אני הולך? על פי ההיריון? או על פי הלידה? ספיק ספיקה. למען דאמר ההיריון, זה בארץ ישראל. למען דאמר הלידה, זה ספק, כי זה בין החומות. זה no gods, no man's land, זה האום. יוצא שמשה רבינו, אמא שלו, היא מארץ ישראל, עם ספיק ספיקה מצרים. אז יש לו איזה אחיזה. והוא יכול להיות בנו של פרעה ולעשות ניסים ונפלאות. כי כתוב מרגלית טובה. המהר"ל מסביר. אם נולדו לפני כן, לא נולדו במצרים. אם נולדו על אחר כך, בטלים לעומת מצרים. לכן, זה באמצע יוכבד. יש גם תירוץ, אגב, במדרש, שרח בת אשר. אז זה תירוץ חמישי. שרח בת אשר. קושיה על התירוץ הזה. אגב, היא לא בת, אם היא בת אשר, היא לא בת לאה. היא בת זלפה. אבל אצל לאה יש 32-33. נוסף לכך, אם אני מסתכל על הילדים של זלפה, אז מה אני מוצא? ילדים של זלפה, בני אשר, ימנה וישבה וישבי ובריאה ושרח אחותם. היא ברשימה. אז מה אומר המדרש? זה משל. אבל קודם אמרנו שנשים לא נמצאות. שרח בת אשר יוצאת דופן, וגם דינה נמצאת. היא גם ברשימה. ואלה בני לאה אשר ילדה ליעקב פדן ארם ודינה ביתו. אדם דווקא רק אלה שניים. אז זה לא יכול להיות. אומרים המפרשים, שיעקב אבינו היו לו רק בנים ולא בנות. תשובה, אם מדובר בקלות, אשתו כגופו. אבל מה עם הבנות האחרות? אני לא יודע. איפה הם? יכול להיות התחתנו עם יושבי הארץ, אז הם לא באו איתו. עצוב. 70 זה החשובים. אולי הם כן באו, אבל הם לא ברשימה. 70 זה החשובים. דינה הייתה מאוד חשובה. וגם שרח בת אשר. כשהגיע משה רבינו, אמרו לו, איך אנחנו יודעים? שאתה הגואל. תוכיח. זה לא אורות. חוסר אמונה. זה רצינות. השם אמר לי, לומר לכם, פקוד יפקוד אתכם. לך וספת את זקני ישראל ואמרת להם, השם אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, לאמור, פקוד פקדתי. מה זה פקוד פקדתי? הלכו לשרח בת אשר, שהייתה הכי זקנה. אמרו לה, אחד הוא בא. מה הוא אמר?
הוא אמר פקוד פקדתי, כן, זהו. ככה אמר לי אבא שלי אשר, פקוד פקדתי. ומה היה קורה? ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת ואלוהים פקוד יפקוד אתכם. אז גם הוא ידע. יעקב אבינו אמר, מה פירוש פקוד פקדתי? זה לא הנושא שלנו. דיברתי על זה פעם יום חמישי. ומה אמרתי? הוא שכח. שלבים, שלבים בגאולה. פקוד פקדתי. שיש שלבים בגאולה. זה חידוש גדול. כי חשבו שהגאולה, סמנק וגמרנו. שרח בת אשר, כן הוא רוצה לדבר. רגע, קודם מאיזה שבט אתה, מי אתה? הרב אמר שכל המולדים בארץ חוץ מיוחדת, אבל אפרים ומנשה נולדו במצרים. זה נכון, זה נכון, נולדו במצרים, ממש. אבל יוחבת זה בגלל משה רבינו. ובאמת יוסף, אם כבר אני הזכרת את זה, יש דרוש, אולי זה לא דרוש, של בעלי המוסר. הוא שואל, פרעה, שולם עלייך עם ריבית, אתה נראה זקן. בן כמה אתה? ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה, מעט ורעים, היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. מה סיבכת? הסתבך שמו, מה גזה? תגיד, 130. ימי שני מגוריי, מעט שני חיי, רגע, מגוריי, שני מגוריי, שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. אם כן, זה לא אותו דבר. יש זמן שאדם חי. אבל לא כל רגע הוא חי, אבל הוא גר. הוא גר על פני כדור הארץ. אתה שואל אותי, כמה שנים חייתי, או כמה שנים גרתי על פני כדור הארץ? כי הרבה שנים שגרתי על פני כדור הארץ, לא חייתי. כי הבן שלי נעלם, וזה לא חיים, ולא יכולתי לנחם. אז אם אתה שואל על ימי מגוריי, 130. אבל אם אתה שואל על ימי חיי, זה פחות. כי הבן שלי נעלם, וגם את סבא עשה לי צרות, וגם לבן עשה לי צרות. אז יורדים הרבה שנים שהם לא ימי חיים, אלא ימי מגורים. ימי שני מגוריי, זה מתמטי פשוט, 30 ומעט שנה. אבל דע לך, שמעט ורעים היו ימי שני חיי. שני חיי לא היו 130, היו פחות. וגם היו רעים. והם לא השיגו את ימי שני חיי אבותיי מימי מגוריהם. אבל שרה אמנו, זה לא כך. כל יום של החיים, היה חיים. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. רגע, זה שני מגוריה או שני חייה? שני חיי שרה. כל החיים שלה
היו חיים. וכשיוסף הגיע, התגלה לאחיו, ויאמר ישראל, רב, עוד יוסף בני, חי, הוא עוד חי, היה במצרים, בטומאת מצרים, ועוד חי. זה מופלא, הדבר הזה. ויוסף שואל את אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי? אבל הוא ידע שהוא חי. אתם הרגתם אותו. הרגתם אותו לגמרי. הוא עוד חי? אחרי מה שעשיתם לו. אז תמיד השאלה היא, לא כמה שנים אדם גר על פני כדור הארץ, אלא כמה שנים הוא חי על פני כדור הארץ. עד כאן היום, שיעור ארוך, שעה ושש עשרה דקות, 45 שניות. אבל כל שנייה חיים.